יהושע השל, בלומפלד מושק, בוקיט מורטהי, מאלה אף אחד לא נשאר בחיים. נולדתי בפולין, התגררנו בפרושוויצה, עיירה קטנה 30 קילומטר מקרקוב. עבדנו בסימנס באוניום וראינו מה שנעשה, איך ממיסים לקרונות של 10 טון אנשים. עשיתי את החישוב שלי, אמרתי, מגרשים יהודים למוות, אני רוצה למות ביחד עם משפחתי. באמצע היום בהפסקה הסתלקתי עם העת חפירה. היה לי הרגשה רע. מה אני אגיד לאמא שהם הולכים למוות? זאת הייתה הפעם האחרונה שראיתי את המשפחה שלי. הגענו לאושוויץ והתחילו לעשות סלקציה, בוחרו דברים, נשים לא, את כולם שרפו. באו לעשות לנו את המספר. כשיצאתי אחרי הדוד שלי, אז הוא אומר, איזה מספר יש לך? אז אני אומר, 108006. הוא אומר, זה מתחלק ל-18, אתה תחיה. אז אני חי. הרגע הכי קשה זה היה מצד 100 קילומטר בקור של אני יודע, 15-18, ללכת כל כך הרבה קילומטרים. היינו גמורים, גמורים. שקלתי 33 קילו. כנראה הייתי פיזית מספיק חזק. רזה, אבל חזק. היה תור שלי לתת אוכל, נתתי לו קצת אוכל, ואני שאלתי את השרמור ואמרתי, מר אייכמן, אתה רואה? זה מספר אותנטי מאושוויץ. אנשים שלך לא מילאו את הפקודה. זה נס שנותרו כמה אנשים ואנחנו הקמנו את העם היהודי מחדש. ואנחנו חיים במולדת שלנו, שמדינת ישראל עד העולם.